לכולם, והיום אני הולכת להראות לכם איך להכין מילקשייק תות בננה. אז כבר חתכתי כי בטעות, אני חייבת לספר לכם, בטעות עשיתי סרטון ממש איך לחתוך והכל, ואז בטעות בדיוק בחצי שכמעט סיימתי אותו, ועדיין לא סיימתי את כל הסרטון, ואז לחצתי על סיום. אז תסתכלו, בינתיים זה כמו סלט, אז אני אסביר לכם איך עושים את זה. וזה הכוס של המילקשייק, נכון יפה, שכתוב עליו זהב משקה, באנגלית. אז אני אסביר לכם איך עושים את זה. אחר כך יש לי עדיין כמה תותים שנשארו לי שלא סיימתי, אז אני אראה לכם איך אני חותכת אותם. אבל אני אסביר, בננות זה, אני בטוחה שכולם יודעים איך לחתוך בננות. תותים זה קצת קשה, אז אני אראה לכם איך חותכים תותים. אבל בננות, לוקחים שתי בננות וחותכים בצורה קטנה לקוביות, רואים כאלה, לקוביות כאלה. אפשר רצועות וכל מיני כאלה, רואים? אז כן, ככה חותכים בננה, איך שבא לכם, רק שיהיה קטן. ותותים זה קצת קשה, אז אני אראה לכם איך חותכים תותים. ובינתיים זה כל מה שהכנתי. אוקיי, אז אני אראה לכם איך חותכים תותים, ויש לי פה רק 3 תותים, אז אני לא אעצור את הסרטון. אוקיי, והכוס עלתה לי 10 שקלים. אוקיי, אז אני אראה לכם איך לחתוך תותים. חותכים אותם לחצי. עכשיו חותכים אותם לשתי רצועות, כמו שאתם רואים כאלה. ואז פשוט חותכים אותם ככה. ואז תסתכלו איזה קוביות חמודות ויפות. וזהו, וככה חותכים תותים. תשתדלו שזה יהיה כמה שיותר קוביות קטנות, כי אם לא, אז זה לא יהיה טוב. טוב, אני אחזור לכם מתי שאני אסיים. אוקיי, אז סיימתי לעשות, והנה כל הקוביות. ועכשיו צריך רבע כוס חלב בחד פעמית. אז חכו שנייה. אוקיי, אז עכשיו הנה החלב של תנובה רגיל וכוס חד פעמית. אז אני אראה לכם בדיוק את הכמות. בדיוק את הכמות. אז הנה. זאת הכמות שצריך לפעם הראשונה. זה רבע כוס, פחות מחצי. ואחר כך נשתמש עוד פעם בחלב, שזה יצא, שדבר הכל יהיה מילקשייק, אוקיי? אז הנה אני שופחת. ככה זה נראה, עם חלב. אז עכשיו מה שאני עושה הוא, שכחתי איך קוראים לזה. אני כבר באה. אוקיי, אז הנה יש לי מיקסר יד, ובו יש פה כזה שחותך את הפירות, ואז יש מילקשייק. אז אני אחזור אליכם מתי שהמילקשייק יהיה מוכן, ואז נשים אותו במקפיא, ואחר כך אני אחזור אליכם ותראו איך יוצא המילקשייק
אוקיי, אז כן, לא הוספתי סוכר כמו שאתם רואים, כי זה טעים ככה, כי דבר פירות יש להם טעם מתוק. אז כן, אז אני אחזור לכם מתי שזה יהיה חצי מילשק, שנצטרך להוסיף עוד חלב, שומרים את הכוס חד פעמית. אוקיי, אז אני אחזור לכם. ביי יוש. אוקיי, אז אם אתם רוצים, חכו שנייה, אני אראה לכם. הכלבה שלי תנבח קצת כי שהיא שומעת רעש כזה היא נובחת. אוקיי, אז תסתכלו איך זה נראה. ועברד כזה. אז באמת זה קצת קשה לצלם וגם להראות, כי אין לי מקל, אז... הנה, הכלבה שלי. לא ישנו אחת בגלל אוקיי, אבל באמת יש קצת רעש וזה לא נעים, אז אני אחזור אליכם אחר כך שאני אסיים כבר לעשות את המילשק. אוקיי, אז סיימתי, ועכשיו שמים עוד כוס חלב. עוד כוס חלב, והפעם שמים כוס שלמה. לא שמים רבע כוס, שמים כוס שלמה של חלב. אז כן. ככה. ועכשיו אני שופחת. אוקיי, אז אני אראה לכם איך זה נראה. ככה זה נראה. עכשיו זה יותר ורוד בהיר. אז כן, אני אחזור אליכם עוד פעם שאני אסיים. אם אתם רוצים קצת עכשיו לשמוע רעש, אז אין לי בעיה. אוקיי, אז אני לא רוצה שתשמעו את כל הרעש הזה, אז כן, אני אחזור אליכם כשאני אסיים. אוקיי, אז סיימתי את המילשק, והנה הוא נראה ככה. ועכשיו, אני לוקחת את הכוס של המילשק, את הכוס הזאת, ומוציאה את הפקק, מניחה. ושופחת את כל המילשק לתוך הכוס. מהקערה אל הכוס. והנה. ועכשיו אני סוגרת. וכן, הנה זה ככה נראה. חכו דבר שנייה, אני חוזרת אליכם. אוקיי, ועכשיו את זה שמים במקפיא. אני פותחת את המקפיא. רואים, מקפיא.
שמה את כוס המילשק בתוך המקפיא איפשהו. חכו, אני חוזרת אליכם. כאילו, אני מחפשת איזשהו מקום. אוקיי, שניונת. אוקיי, אז הנה שמתי פה את המילשק והוצאתי את הקש כי המילשק לא, הכוס לא תיכנס אם לא יניח את הקש במקום אחר. אז אני אחזור לכם מתי שהמילשק יהיה מוכן והכל. כן, אז לבינתיים, ביוש. אוקיי, אז הנה המילשק, והוא מוכן, המילשק. כזה טעים. אז עבר 10 דקות, והוא ממש קר, אז מקווה שנהנתם מהסרטון. ועכשיו בדיוק עוד מעט מתחיל לי סרט. וכן. אז ביוש.